بهذه المسيرة نكبة أخرى وترحيل آخر. أيها الأخوة، نحييكم وننطلق في مسيرتنا إلى قرية وادي زبالة. באזור הזה, באזור הנגב, נמשכת מדיניות הטיהור האתני, הריסת הבתים והפקעת האדמות. ואנחנו באנו, באים כאן להדגיש את זכות השיבה של העם הפלסטיני, של העקורים והפליטים, וזכות השיבה של ואדי זובאלה, וזכותם של תושבי עתיר אום אל-חיראן להישאר בבתים שלהם.